שלום לכם, אתם מצטרפים אלינו לעוד תוכנית של האימות. אנחנו כאן בירושלים, בפארק דניה, והכנו לכם שלוש סוגיות ממש ממש בוערות להיום. סוגיה ראשונה ומיוחדת עם אורח מיוחד שמיד תראו, האם ממשלת האחדות הייתה בסופו של דבר, בשלב בו אנחנו נמצאים לפחות כרגע, רעיון מוצלח או רעיון לא מוצלח. לאחר מכן אנחנו נעבור לאימות השני שלנו, בעד ונגד סגירת הלימודים לאור מגפת הקורונה, ואימות השלישי ואחרון, אימות מעניין ומסקרן על נושא של הקריטריונים החדשים לזכייה באוסקר ואפליה מתקנת. לא נקדים את המאוחר, רק נזכיר לכם שאתם כמובן מוזמנים להיכנס כבר עכשיו לאתר ולאפליקציה של ערוץ 20 ולערך להצבעה. בואו נכיר את האורחים שלנו. קודם כל נכיר אורח שאני מקווה שכולכם כבר מכירים, שלום לך הלל. שלום שלום. כתבנו ערוץ 20, כתבנו המדיני, איך לא? תודה רבה שהזמנתם אותי. אני שמח מאוד שהסכמת לבוא להתארח, אנחנו עושים ככה ערבוב בין התכנים. אז אני מניח שכולם כבר מכירים אותך, אצלנו כתב מדיני בערוץ, מיד נשמע את דעתך בנוגע לסוגיה הזו. ושלום לאורח השני, שלום מיכאל. שלום, נעים מאוד. בוא תציג את עצמך לצופים, למי שלא מכיר, יש מאחוריך עבר מרשים. מיכאל לובוביקוב, אדריכל במקצוע, רב סרן במילואים ביחידת החילוץ והצלה של פיקוד העורף, בעבר מסורב עלייה ופעיל עלייה בבית המועצות, ואיש ליכוד. נהדר, נהדר. אז אתה יודע מה, ניתן לך להתחיל ולפתוח לגבי העמדה שלך. שנייה, אבל לפני זה אני רק כמובן נזכיר לצופים בבית עוד הפעם להיכנס לאתר ולאפליקציה וגם להתחיל לכתוב לנו בתגובות מה אתם חושבים. יש לך 90 שניות ראשונות להציג את עמדתך בנוגע לממשלת האחדות, בבקשה. אחרי שהסתיימו הבחירות, אחרי שנה וחצי של לימודים קשים וריבים וסכסוכים בתוך החברה הישראלית, הדבר הראשון שאני עשיתי, קראתי בפייסבוק, פרסמתי סרטון שקורא להקמה של ממשלת האחדות, גם כדי לטפל בנושא של קורונה, וגם כדי לאחות את הקרעים שכרגע פשוט קוראים את החברה הישראלית לגזרים. אנחנו צריכים לעשות הפסקה, אנחנו צריכים לעשות קאט, להתרכז באיך אנחנו מתאחדים, איך אנחנו נזכרים שאנחנו עם אחד, עם כל המחלקות, עם כל הדעות השונות. אנחנו צריכים להיזכר שאנחנו צריכים להתאחד, כי יש לנו יותר מדי אויבים מבחוץ שמחכים לזה שאנחנו, לרגע שאנחנו נהיה חלשים ומסוכסכים, ונריב אחד עם השני כדי לעשות את מה שהם חולמים לעשות כבר 70 שנה. ולכן אני בעד ממשלת האחדות, כל עוד היא משיגה את המטרה הזו. אנחנו עדיין בראשית הדרך, ואנחנו צריכים לתת איזה צ'אנס, לחזור להיות עם אחד ולתת את הדרך החדשה. תודה לך מיכאל, מיד נשוב אליך, הלל, אותו הדבר, 90 שניות ראשונות לפנות לצופים, בבקשה. אז לאחר שנה שלא קמה ממשלה בישראל, קמה ממשלה בחודש מאי האחרון, שקראו לה ממשלת אחדות, קראו לה ממשלת חירום שאמורה להתמודד עם התפשטות נגיף הקורונה. אני חושב שאין עוררין בכל סוגיית הקורונה, הממשלה נכשלה גם בנוגע לאחדות, זאת ממש לא ממשלת אחדות. הוויכוח שנמצא בין כחול לבן לבין הליכוד הוא ויכוח אידיאולוגי עמוק שהם לא מצליחים לגשר עליו. נציגי כחול לבן קוראים לליכוד מושחתים, מנגד הליכוד חושבים שאין אמון בנציגי כחול לבן ומשתלחים בהם ספציפית גם על סוגיות המשפט במדינת ישראל. במבחן התוצאה, ממשלת האחדות לכאורה נכשלה, כישלון חרוץ. מצבה של מדינת ישראל מלבד הזירה העולמית היה טוב יותר שבעתיים לפני שקמה אותה ממשלה. אנחנו צריכים להכריע בין ימין לבין שמאל, שתקום ממשלה יציבה שתמשול לפי אידיאולוגיה שרוב העם יבחר. נדר הלל, תודה לך על הפתיחה הזו. אתם בבית, מי צריך לשכנע אתכם עד עכשיו? אל תדאגו, יש לכם עוד זמן להחליט. מיכאל, אני רוצה לחזור אליך. אתה שומע את הדברים שאומר כאן הלל, בעצם אומר, הממשלה הזו, ממשלת האחדות, לא השיגה את היעדים שלה, נכשלה כבר, ועדיף היה לו היינו נמצאים אולי אפילו באותו מצב קודם של ממשלת המעבר, ממשלה שהיא רק ימין או רק שמאל, והמצב הזה של המשמש לא עוזר לנו כל כך. איך אתה עונה על הדברים הללו? אני מסתכל על זה קודם כל בעיניים של איש ליכוד, של חבר מרכז הליכוד ומי שניהל מטות בחירות בשלושת הקמפיינים האחרונים, וכמי שבעצמו מועמד לכנסת. כמו שאתה מבין, אני בעד זה שליכוד יוביל את הממשלה. אני גם מאז ומעולם אני מאמין בתורה של ז'בוטינסקי ובדרך של הליכוד, ואני חושב שזו הדרך הנכונה להוביל את מדינת ישראל ואת המפעל הציוני כולו. נכון לעכשיו אנחנו נמצאים במצב שאנחנו יותר מדי מסוכסכים. אנחנו צריכים לצאת מקמפיין הבחירות שעדיין נמשך
כמו שהלל הזכיר, ואני מסכים איתו, יש עיריבות, יש סכסוכים, עדיין כחול לבן ואנשי אופוזיציה בתוך הממשלה מפריעים לראש הממשלה המכהן, בנימין נתניהו, לממש את המדיניות של הממשלה עצמה, הם לא קלטו שקמפיין הבחירות הסתיים, וזה בהחלט בעיה. מצד שני, אני מאמין שכולנו עכשיו צריכים להתגבר על זה, הם בעצמם, ואנחנו, כי עוד פעם, כאנשים המנוסים בממשלה, זה אנשי ימין, אנשי מחנה הלאומי, שיודעים איך הממשלה צריכה לעבוד, צריכים לעזור להם להתגבר על זה, לצאת ביחד. אני מדגיש את המילה ביחד. הבנתי אותך. לצאת מהקמפיין ולגבש את הפלטפורמה שאנחנו נחזור להיות עם מאוחד, ואחרי זה נקיים את הבחירות, אחרי שכבר אנחנו נרגענו א', וב', כל אחד חידד את המעמדות שלו, ויודע לאן רוצה להוביל את העם. ואז העם יוכל לבחור בצורה שקולה ורגועה. תודה לך, מיכאל. אז הלל, אתה שומע בעצם מה הוא אומר, תכף אני אתן לכם את זה ללא התיווך שלי, אבל אומר שיש לך פה ערך של אחדות, כאילו בסופו של דבר אתה ראית שלוש מערכות בחירות, לא פשוט לעם, כבר עד עכשיו אנחנו רואים את השאריות של המלחמה עקובה מדם במרכאות הזאת, אתה חושב שיש ערך בכל זאת, במיוחד בתקופת משבר כזו, שכל הפלגים בפוליטיקה, כל האגפים יתאחדו ביחד? ודאי שאני חושב שיש ערך באחדות עם ישראל. אני חושב שאחד הדברים הכי חשובים שעם ישראל חייב לשאוף אליו זה שלום, שלום אמת, שלום פנימי בתוכנו, בתוך עם ישראל. אבל שוב פעם, מבחן התוצאה. אם אני לא טועה, זה השבוע 12 שיש הפגנות מחוץ לבית ראש הממשלה. לא היה שבוע אחד שהיו הפגנות מחוץ לביתו של בני גנץ. אז אין אחדות. עדיין העם משוסע, גם את זה צריך לשים בפרופורציה. העם היה משוסע גם בשנות ה-80 וגם לקראת סוף שנות ה-70. והעם היה גם משוסע בקום המדינה וגם בתקופת יהודה עם ישראל היה משוסע. אז בסופו של דבר, אם היה פה איזשהו peace and love במרכאות בעם ישראל, והיינו רואים שאותה ממשלה שקמה, אולי היא לא טובה מבחינה כלכלית, מבחינה של קורונה, מבחינה ביטחונית, אבל היא באמת עושה פה ניסים ונפלאות לעם היהודי היושב בציון. הייתי מסכים, אבל קורה ההפך. למה? כי יש שתי מפלגות המתיימרות להיות מפלגת ימין שנמצאות באופוזיציה, יש שתי מפלגות, אחת מהן מערבית, שמפלגות שמאל שנמצאות באופוזיציה, ויש שתי מפלגות שהן שמאל שנמצאות בקואליציה, ויש שתי מפלגות ימין שהן נמצאות, זה שלוש, שהן נמצאות בקואליציה. זאת אומרת, היום יש ממשלה שקמה עם קצת שמאל, קצת ימין, ויש אופוזיציה עם קצת ימין, קצת שמאל, ובסופו של דבר לא מצליחה למשול, לא מצליחה לקדם שום תהליך אמיתי, ולרבות זאת, אני שוב פעם מזכיר את משבר הקורונה המאוד גדול שאנחנו נמצאים בו, עולה בחיי אדם, היעדר המשילות עולה במשבר כלכלי מתמשך, היעדר המשילות, ועם ישראל צריך להבין שבבחירות הבאות הוא צריך לבחור ימין או שמאל. הבנתי אותך, דברים אכן מובנים. מיכאל, בהמשך לאותם הדברים אני ארצה ואשמח שתגיב באימות הישיר ביניכם. עכשיו יהיה לכם מספר דקות, אני אעזוב אתכם לבד, תוכל להגיב על הדברים. אתם בבית, אני כמובן מזכיר לכם להיכנס לאתר ולאפליקציה, להתחיל להצביע ולהשפיע, לא להשאיר את האורחים פה במתח. אני באמת רוצה שכל אחד מהם יוכל לדעת בדיוק מה דעתכם לגבי העמדה שלו, וגם תכתובו בתגובות מה אתם חושבים על ממשלת האחדות הזאת עד עכשיו. רבותיי, הבמה שלכם, בבקשה. מיכאל, אני ברשותך רק אשמח להזכיר שאנחנו עתידים עוד שנה בדיוק להחליף ראש ממשלה במסגרת הסכם אותה ממשלת אחדות. בני גנץ, רב אלוף במילואים, אמור להיות ראש הממשלה מכהן בפועל. לא ידוע עתידו של בנימין נתניהו. ושר החוץ כיום, גבי אשכנזי, רב אלוף במילואים, אמור להיות שר ביטחון. זאת אומרת שהולכת להיות פה הנהגה של כחול לבן, אנשים חסרי ניסיון, שעל פי כל סקר, רוב מוחץ של העם היושב בציון, העם היהודי, מתנגד שבני גנץ יהיה ראש ממשלה. הדבר הזה לא מטריד בעיניך? קודם כל, אנחנו עוד לא יודעים מה קורה בעוד שנה. אנחנו לא יודעים אם בכלל יהיה תקציב בסוף דצמבר, בעוד 3.5 חודשים. אנחנו צריכים לראות איך הממשלה הזו מתפקדת. אנחנו צריכים לראות איך היא משיגה את היעדים שלה. ואם בסוף דצמבר אנחנו נראה שהיא גורמת רק נזק לעצמה ולחברה הישראלית ולמפעל הציוני כולו, אז מבחינתנו אנחנו צריכים לפרק את החבילה וללכת לבחירות, תוך כדי זה שאנחנו, המחנה הלאומי, מחדדים את המסר שלנו, יוצאים עם תוכנית סדורה, עם מצע ברור, מה שאנחנו מציעים לציבור, מה שכרגע לצערי אנחנו עדיין לא עשינו את זה מספיק, כי אנחנו בניגוד לצד השני שכרגע עוסק בצעדים פופוליסטיים, תוקף את ראש הממשלה נתניהו,
ועוסק בספינים ובמה שנקרא יותר עבודה של, של, מול התקשורת מאשר בעבודה ממשלתית. אנשי ליכוד, אני עוקב אחרי כל אחד מהם, שרי ליכוד עושים את העבודה, עושים את העבודה הרצינית, ואנחנו פחות עוסקים בפוליטיקה. אנחנו צריכים לב. לשנות את הכיוון, אנחנו צריכים בנוסף לעבודה הממשלתית והמדינית והממלכתית, לפנות לציבור יותר, להסביר את העמדות שלנו, ואני מאמין שאנחנו נוכל להסביר את זה ולשכנע. אתה משכנע במקומי, אני באמת רק רוצה להשחיל איזשהו משפט קצר, כי באמת עושה את העבודה יותר טוב ממני. אתה עוד לא בכלל פתחתי את הפה, ואתה כבר טוען שאם הממשלה, כמו שהיא עד היום קשלה, גם בדצמבר לא תצליח להעביר תקציב, צריך לפרק אותה. ותראה מכך, אמרת עוד נושא, שכיום חברי כחול לבן משתלחים בראש ממשלת ישראל בערך מבוקר עד ערב, אז אתה כבר מסכים איתי שאין באמת פה איזשהו אחדות בין הצדדים. אז אני באמת שואל אותך, מה סיבת הקיום של המשך הממשלה הזאת? מה מונע מראש הממשלה, או אפילו מבני גנץ, להגיד, עד כאן, ניסינו, לא הולך, בואו נלך לבחירות, ננסה להרכיב ממשלה מחדש, אולי טובה יותר. אני חושב שראש הממשלה עושה נכון, שהוא עשה נכון שהוא קיבל את הפשרה שהוצעה לו לא ללכת לבחירות ולדחות את הנושא של התקציב ולדחות את פירוק הממשלה עד דצמבר. אני חושב שהוא מבין כמה זה מסוכן לאחדות וכמה זה מסוכן לכל התהליכים ולכל הפצעים שעדיין פתוחים. ולכן אני חושב שזו הגישה שאנחנו צריכים להוביל. אנחנו צריכים לתת צ'אנס לממשלה הזו. אני מאמין בסופו של דבר, כמו שאתה הזכרת, בני גנץ וגבי אשכנזי ואנשים אחרים שיש להם מאחוריהם קילומטרה של עשייה ממלכתית, הם מבינים את החשיבות. עשייה צבאית, בלבד. עשייה צבאית, עשייה למען הציבור, למען המדינה. זה מה שחשוב. הם מבינים את החשיבות, הם מבינים את כובד המשקל שכרגע מוטל אליהם, ואני חושב שהם באיזשהו שלב יבינו שהם עומדים גם למשפט הציבור. אתה בעד שבני גנץ יהיה ראש ממשלה? באמת, אני שואל שאלה מאוד מאוד פשוטה. ראש הממשלה נתניהו עושה את זאת, אני חושב בהצלחה יתרה כבר 12 שנים. בסופו של דבר, עוד שנה מהיום, ההסכם שאתה בעדו, הסכם ממשלת אחדות, אומר במפורש, בני גנץ, ראש ממשלת ישראל, לפחות לשנתיים. אתה בעד זה? אם אנחנו נגיע למצב שממשלת אחדות קיימת עוד שנה אחת, וזה אומר שהיא התעלתה על עצמה, וכל מי שכרגע חושב רק על הספינים, ורק הלך לתקוף את הממשלה שלו עצמו בתקשורת, הבין שזאת לא הדרך, שהציבור מבין את זה וישפוט אותו. אם אנחנו נגיע למצב שאנחנו נהיה פה במצב של אחדות ועבודה משותפת למען עתיד המדינה ולמען האזרחים, למען כלכלה, למען חינוך, למען אכיפת ריבונות, שזה אני מזכיר נושא שהוא קדוש מבחינתנו, ואנחנו צריכים לקיים אותו בכל הזדמנות ובכל דרך אפשרית. רפורמה במערכת המשפט, אנחנו רואים מה קורה, עם כל שבועיים יש לנו שערוריה אחרת שנחשפת. זה דברים שאנחנו לא יכולים להשלים אותם. אנחנו דורשים שכל מה שימנו, כל מה שהלכנו איתו לבחירות, יקוים, ואנחנו נתחיל לעסוק ברפורמה של מערכת המשפט, בהחלת הריבונות. ואם זה מה שיקרה בשנה הקרובה, ואם זה יהיה המוטו של הממשלה הבאה, אז היא צריכה להמשיך. אבל איך אתה חושב שהממשלה צריכה באמת להמשיך עם ניסן קורן, שר המשפטים, שאומר בריש גלי, לא משנה בגדול מה עוד תראו לי ותחשפו לי, תחשפו מספיק דברים חמורים, אני נגד לבדוק, אני נגד כל מה שקשור בחקר האמת, לצערי, ככה זה מתפרש. יתרה מכך, הוא קורא לחברי הליכוד, מפלגה של מושחתים, אין האשמה יותר חמורה מכך. אז היום עוד נתניהו עומד בראש ממשלת ישראל, ועוד איכשהו, עם הסמכויות שיש לו, מצליח לבלום דברים כאלה ואחרים, לא מספיק. אז תחשוב שבני גנץ ראש ממשלה, גבי אשכנזי שר ביטחון, מירי רגב אם אני לא טועה אמורה להיות שרת החוץ. חברים, לפני שאתה מסיים שם תיאור של כל הממשלת הצללים או הממשלה החלופית שאתה מתאר. לא, זו ממשלת צללים, חס וחלילה, ממשלה שאמורה להיות לגיטימית במדינת ישראל. הבנתי אותך, נהדר. אז תשמע, בעיקרון אנחנו כמעט סיימנו את זמננו. אני רוצה לתת לשניכם, גם לך מיכאל וגם לך הלל, את 30 השניות שלכם לסכם את דבריכם עכשיו אל הצופים בבית. אתם בבית, יש לכם באמת דקה אחרונה ממש להכריע באמצעות ההצבעות שלכם. אנחנו מזמינים אתכם כמובן גם לכתוב בתגובות מה אתם חושבים. מיכאל, אנחנו נתחיל איתך. 30 שניות אחרונות בהחלט אל הצופים בבית, בבקשה. אנחנו צריכים לעזור לממשלה, אנחנו האזרחים, אנחנו צריכים להציף את הנושאים, אנחנו צריכים להגדיר מה אנחנו דורשים מהם, וזה כמובן פה האחריות חלה על אנשי המחנה הלאומי.
אנחנו צריכים לדרוש את הרפורמות של מערכת המשפט, אנחנו צריכים לדרוש את החלת הריבונות, לקיים כל אותם דברים שאיתם אנחנו הלכנו לבחירות, ואותם אנחנו רואים כחשובים ועקרוניים לעתיד המדינה, ואם הממשלה הזו לא תקיים את זה, אנחנו צריכים ללכת לבחירות ולחזור ולנצח בעצמנו. תודה לך, מיכאל, תם זמנך. עלה אותו הדבר, 30 שניות אחרונות בהחלט לצופים בבית, לנסות לשכנע, בבקשה. קודם כל, אני מאוד מעודד שמיכאל סיים במשפט, שכנראה נאלץ ללכת לבחירות. יש מצב שצריכתי מעט לשכנע אותו בעניין. בסופו של דבר, כפי שמיכאל אמר, אני שוב פעם לוקח משפט שלו, מבחן התוצאה לא משקר. במבחן התוצאה, ממשלת ישראל נחלה כישלון חרוץ במספר חודשים שהיא מכהנת, ובסופו של דבר אנחנו לא יכולים לשחק לא בבריאות הציבור, לא בביטחון הציבור, לא בכלכלת ישראל, ויש ללכת לבחירות אמיתיות שבהן מדינת ישראל תכריע ימין או שמאל. תודה לך הלל, ותודה לך שוב מיכאל שהייתם איתנו באימות הראשון. אנחנו ממש לא סיימנו, הפסקה קצרצרה ומיד אחרי האימות השני, כפי שהזכרנו קודם, הסוגיה של השבתת הלימודים לאור הסגר הקרוב, הפסקה קצרצרה ומיד חוזרים. חזרתם אלינו תוכנית האימות, אנחנו עם האימות השני שלנו להיום. כולנו יודעים שהשבוע ממש התחלנו את הסגר הכללי או הלא כללי. בכל מקרה, מה שבטוח הוא שמערכת החינוך לא תפעל כסדרה. והבאנו לכאן שני אורחים שינסו לשכנע אתכם האם זה היה מהלך נכון או לא נכון להשבית את הלימודים עכשיו בתקופה הנוכחית. בואו נכיר את האורחים שלנו. שלום לך ליאור. צהריים טובים, בוא תסביר טיפה מאיפה אתה מגיע אלינו, מי אתה? אני, כמו שאמרתי, ליאור מירושלים, בן 27, נשוי לנועה שהיא מחנכת כיתה ג' ואבא לתינוקת בת 4 חודשים. ומה התגובה ככה בתאימה של אשתך לגבי... אז באמת כשאשתי שמעה שאני הולך להתראיין בעד סגירה, היא רצתה כמעט להרוג אותי. אוקיי. אבל אני מניח שהטיעונים שלי יהיו מספיק הגיוניים ואז נוכל לשבת לארוחת ערב שמחה ביחד. אז אתה ואשתך גם לא כל כך מסכימים, היית יכול להביא גם אותה. אנחנו גם לא כל כך מסכימים. הבנתי אותך, בסדר גמור, מיד ניתן לך את זכות הדיבור להציג את עמדתך. בואו נכיר את האורחת השנייה, שלום לך רעות. היי. היי, בואי תציגי את עצמך גם לצופים בבית, מאיפה את מגיעה אלינו? אני רעות יצחק, מנס ציונה, אימא לליאד ושירז. מגיעה גם בכובע של אימא, אבל גם נציגת ועד עירוני וחברה בוועד הארצי, שחשופה לתחושות ההורים, לקושי שמביאה לכולנו החלטה על סגירה. נמתין לטיעונים. טוב, בסדר גמור, אין שום בעיה. אז אתם בבית, כמובן, אני מזכיר לכם, כמו תמיד, להיכנס כבר עכשיו לאתר ולאפליקציה, ולערך להצבעה. אנחנו מיד מתחילים, וגם אנחנו רוצים לראות בתגובות שלכם. אני מניח שחלקכם הורים, ילדים חזרו עכשיו לתוך השביתה הזו, לתוך הבתים, הרבה מאוד זמן יהיה לכם ביחד. מה דעתכם לגבי הנושא הזה? אני חוזר אליך עכשיו ליאור. 90 שניות ראשונות להביע את עמדתך קודם כל ולהתחיל לנסות לשכנע, בבקשה. אוקיי, אז הסיבה המרכזית שבגללה אני בעד סגירה של מערכת החינוך זה בעובדה הפשוטה שבכלל לא היה צריך לפתוח אותה. כשאנחנו רואים בראשון לספטמבר את מה שנקרא ישראבלוף, שפותחים את מערכת החינוך בכל מיני המצאות והזיות של קפסולות וכל מיני מתווים שלא באמת יורדים לביצוע בשטח, אין לצפות שאנחנו נצליח להוריד או את אחוזי התחלואה או את אחוזי ההדבקה. בתי הספר היום מכילים עשרות ילדים שנדבקים בנגיף הקורונה, וכתוצאה מזה שולחים עוד עשרות אלפי תלמידים לבידוד, וכתוצאה מזה גם את המשפחות שלהם. אני יוצא מנקודת הנחה שרק טיפש עושה את אותה טעות פעמיים ומצפה לתוצאות שונות. כמובן שאנחנו גם רואים את הצוות החינוכי שהוא פשוט קורס, אין מילה אחרת. לא מגיעות, לא הפסקות, הוא לא מצליח לצאת להפסקה. המערכת לא הכינה את עצמה, לא לוגיסטית ולא טיפולית, ולכן, כמו שאמרתי, אני בעד סגירה של מערכת החינוך והכרזה גורפת שיוצאים לשנת לימודים מלאה בזום ובאמצעים הדיגיטליים. תודה, תודה לך ליאור. אנחנו מיד נשוב אליך. רעות, גם לך אני רוצה לתת את רשות הדיבור. עכשיו 90 שניות ראשונות להביע את עמדתך, בבקשה. אתחיל בזה שאני מסכימה עם זה שאופן הפתיחה והמתווים היו מאוד מנותקים מהשטח,
לא נראה שהייתה חשיבה, ואפילו לא מעטה, על לפני ששלחו את המתווה הזה. אני טועה אם יש ילדים למי שקיבל את ההחלטה על המתווה שאיתו נפתחה השנה. אבל כשהבעיה היא באופן הפתיחה, צריך למקד את הפתרון בה, ולא להחליט לסגור מה שמטיל בעיה, מציב את כולנו בפני בעיה הרבה הרבה יותר קשה. הרי למידה מרחוק היא כשלעצמה פלטפורמה שאולי מתאימה לגילאים מסוימים. בטח ובטח לא לילדי גן, ובטח לא לילדים בני 3, 4, 5 או 6, שאמורים לשבת ולהסתפק בזום כתחליף למסגרת חברתית חינוכית, להתפתח מכל הבחינות, בטח שזום לא יכול להוות תחליף. אם מחליטים לפתוח את מערכת החינוך, צריך לוודא, ובטח שאם לפי קפסולות מתוך ניסיון לצמצם הדבקה, בטח שצריך לוודא שבשעות אחר הצהריים, אחר שעות פעילות מסגרת החינוכית, אין יכולת לאותם ילדים להתערבב בחוגים פרטיים, במפגשים, במסיבות, בריכה, פארקים, מה שבעצם מגדיל את כמות החשיפה של אותו ילד שנדבק, והוא בעצם כרגע גורם לסגירה מאוד רחבה, שליחה של הרבה מאוד משפחות לבידוד. הבעיה היא לא בפתיחה, אלא באופן פתיחה. תודה, תודה רעות. תם זמנך, אבל מיד אני רוצה להמשיך עם שאלה. בכל זאת אני רוצה לשאול אותך, אנחנו רואים בתקופה האחרונה עלייה מאוד מאוד משמעותית בתחלואה, והרבה מאוד מחקרים מראים שילדים, גם ילדי בית ספר ובכיתות הנמוכות, אמנם לא מראים הרבה פעמים את הסימפטומים של מחלת הקורונה, אבל למוקד הדבקה מאוד מאוד גדול. ואני שואל, האם זה לא איזשהו ויתור הכרחי שאנחנו צריכים לעשות, להשבית את הלימודים על מנת לא להגביר את מעגל התחלואה של הקורונה? תראה, אני מסכימה עם ההורים, רוב הציבור נאלץ כרגע לבחור בעצם בין הגנה על הבריאות לבין הישרדות. ההורים אמורים להמשיך לעבוד, המשק אמור להמשיך לתפקד, הילדים אמורים להמשיך ולהתפתח. אף אחד אגב לא נמצא כאן בשטח היום, לאחר חצי שנה שאנחנו באירוע הזה, ושמו קורונה, לצמצם את הנזקים ואת הפערים שנפתחו לכל הילדים, בכל הגילאים. כך שלפי דעתי, מקבלי ההחלטות צריכים לשמור ממש בצורה הברורה ביותר על המשך פעילות של מערכת החינוך, תוך כדי הגנה וניסיון לצמצם את מספר ההדבקות. עכשיו, אם מסגרות החינוך נפתחות תחת הקפדה על הנחיות, עם קפסולות מסוימות, עם מרחק ריחוק חברתי, חבישת מסכות, זו המסגרת הכי בטוחה להם להיות בה כרגע, עד שנעבור את החשש הגדול. אותך, הדברים אכן ברורים. אני רוצה לתת לך עכשיו, ליאור, את ההזדמנות להגיב על הדברים שאמרה כאן רעות. שנייה לפני כן אני כמובן אעזוב אתכם ואתן לכם את המספר דקות שלכם לאימות, ואתם בבית כמובן מוזמנים להמשיך, להצביע, להשפיע באתר ובאפליקציה, וגם לכתוב לנו בתגובות מה דעתכם לגבי הדברים שהועלו כאן עד עכשיו. גבירותיי רבותיי, בבקשה, במה שלכם. אז רעות, ברוך השם, יש לנו מספר מדינות שבהם כן מקיימים את המודל של למידה מרחוק, ומה שאנחנו רואים שם אנחנו לא רואים פה. זה עוד אחת מהסיבות שאני בעד סגירת המערכת והשארת הילדים בבית. אם הייתי רואה בבתי הספר שנותנים מספיק כלים להגנה על הצוותים החינוכיים, שמנסרים את השולחנות, ששמים פלסטיקים על שולחנות של כל ילד, שמורה באמת יכול 8 שעות להיות עם אותה מסכה, הייתי אומר, חברים, בואו נפתח את מערכת החינוך, בואו נייצר רצף לימודי ורצף תפקודי. אממה, במדינת ישראל מתנהל נוהל של כיבוי שריפות. פותחים מהראשון לספטמבר, לוקחים עוד שבוע, לוקחים עוד שבועיים, מרחקים שכל הבית ספר ייכנס לבידוד, ואז סוגרים חלק מהקבוצה, אחר כך מגלים שעוד איזושהי מורה נפגשה עם התלמיד הזה, סוגרים גם את המורה הזאת וגם את כל המשפחה שלה. אני רוצה תוכנית ארוכת טווח, תוכנית שמייצרת לתלמיד וגם למורה איזושהי יציבות תפקודית. חצי שנה, שנה מהיום, מה קורה? אי אפשר כל שבועיים, כל חודש לפתוח, לסגור. אני אומר שוב, הטעות הייתה שעצם זה בכלל שפתחו את מערכת החינוך. אם היו פותחים אותה בצורה דיפרנציאלית, לא היינו נמצאים במצב שאנחנו נמצאים בו היום, ועם כזה אחוז של הדבקה ותחלואה. אני מסכימה עם זה שאופן פתיחת המערכת היא שגויה ולקויה ביסודה. אני עדיין חושבת שהפתרון שאתה מציע הוא מזיק, והוא פשרה מאוד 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 קשה על גבם של הילדים, גם על גבם של צוותי החינוך, אגב, שהם אמורים לנהל את הלמידה בגילאים הבוגרים יותר דרך זום, כאשר באמת מקבלי ההחלטות
לא התעסקו ולא תרחו לנצל את חלון הזמן הרחב, יש לציין, שהיה בכדי לכוון ולהיערך ללמידה כזו, בעצם מטילים יום אחד על צוותי ההוראה שיטת לימוד חדשה, שבישראל לא יודעים, לא יודעים לעסוק בה, לא יודעים לתפעל אותה מספיק. אולי הגיע הזמן לדעת. נכון, והזמן הוא לא יכול להיות... הוא לא יכול להיות כרגע תוך כדי ניסוי. חייבים הערכות, חייבים תוכנית סדורה. ההורים חייבים לדעת מראש. ולכן, קודם כל נתחיל בהחלטה לסגור את המערכת מהיום להיום, זה מעיד שוב על ניתוק מהשטח, על חוסר הבנה, על העול, על הצרה הגדולה שזה הולך להביא לכל בית ובית. גם הילדים עצמם כרגע נאלצים פתאום להיפרד, להיפרד בלי פרידה, בלי הבנה, בלי הכנה לתקופת הסגר שעתידה להיות. אני באמת חושבת שיש התייחסות מכל הציבור, גם לנתוני התחלואה שעולים, ששוב, גם אם נסתכל על הנתונים, אנחנו לא נראה שההידבקות נעשית במערכת החינוך עצמה. הילדים מגיעים מהבית, בו ההורים, מעבודה, מפגשים, בעצם אחר הצהריים כביכול אין קורונה במדינת ישראל. מגיעים עם זה, עם ההידבקויות, עם החשיפה למערכת החינוך. זה מה שמייצר כמות מאוד גדולה של אנשים שנשלחים לבידוד, ועדיין אחוז הנדבקים במערכת הוא קטן. נכון, זה מספר אולי גבוה משהכרנו, אבל כשנפתחה מערכת החינוך, אני מניחה שלקחו בחשבון מקבלי ההחלטות שלשם אנחנו הולכים. אז אי אפשר כרגע להגיב בהיסטריה מוחלטת, ששוב מציבה את ההורים ואת הילדים בחוסר ודאות, בחוסר הבנה, בשוק מוחלט, כשבעצם אנחנו חצי שנה בתוך האירוע הזה. הרי אנחנו מבינים את התנהלות הנגיף, את היכולת שלו להדביק גם בתנאים שהם כביכול יותר מוקפדים, זה הנגיף, אנחנו חיים עם זה כבר חצי שנה. אני מתקשה להבין איך כולם נורא נורא מופתעים אל נוכח המספרים שעולים. ועדיין, נכון היה לרגע זה לסגור את פעילות שעות אחר הצהריים, שהילדים ישמרו על הקפסולות ולאפשר המשך למידה, או במקביל לשלוף תוכנית שהייתה אמורה להיות מוכנה במגירה ממזמן, כמו בשאר המקומות בעולם. זה מה שאני בעולם, אומר, שהייתה צריכה להיות תוכנית סדורה עוד מהראשון לינואר. ולהגיד, במידה ויש עלייה במספרים, חד משמעית, במידה ויש עלייה במספרים, זו התוכנית שאנחנו נציג, וזה מה שההורים צריכים לדעת. הם לא יכולים להמתין ולקבל הנחיות בשעות לילה. אגב, גם צוותי ההוראה מקבלים את ההנחיות דרך התקשורת. בלבול... כולם על הקצה, לא יודעים עד לדקה ה-90 מה הולך להיות. זה בדיוק מה שאני אומר, שאם הייתה תוכנית סדורה ומסודרת מראש לשנה מלאה של למידה במתכונת של זום או במתכונת היברידית או במתכונת דיגיטלית, המערכת יכלה לספוג את זה בצורה הרבה יותר ראויה והרבה יותר נכונה. הרי כמו שאת בעצמך אומרת, מה אנחנו רואים היום? אנחנו רואים שבכל כיתה יש קפסולות, בזמן השיעור ובזמן יום הלימודים הם בקפסולות, אבל אחרי הצהריים, אם הם רוצים להיפגש, הקפסולות מתערבבות. רבותיי, זה או בדיחה או הזיה. וכשממשלת, סליחה לביטוי חרטבונה, מצפה שמישהו ישמור על הכללים, או שמורה יבוא לשמונה שעות עם אותה מסכה, ושהילדים ייקחו מזה דוגמה אישית ושיקרו תוצאות שונות, התשובה היא שזה חד משמעית לא יקרה. אחוזי התחלואה, לפי מה שגם פרופסור רוטשטיין, מנכ״ל הדסה, אומר, הם מאוד גבוהים, בעיקר כי ילדים נקראים סופר ספרדרס, וכשילדים מגיעים לבית הספר, שבו יש מרחב סגור, אני מזכיר, זה, בית ספר זה מרחב סגור, זה לא מרחב פתוח ללמידה, מדביקים את המורים, מדביקים את המורים שהם גם בקבוצות סיכון, עד כמה שידוע לי, ממשלת ישראל ומשרד החינוך לא דואגים מספיק לאמצעי מיגון למורים, וגם לא משלמים שום תוספת סיכון למורים ולגננות, שבאמת לוקחים על עצמם משימה קשה. אי אפשר לצפות מהמורים לשכב על הגדר, להיכנס מתחת לאלונקה, אבל לצפות שהם יבואו ליום עבודה רגיל, ויקחו על עצמם את הסיכון בהדבקה, ואני חייב שוב להזכיר, מדובר בהדבקה שהיא מסוכנת, היא יכולה לסכן חיים ולייצר מצב שהוא באמת בעייתי, גם לילדים, גם למורים וגם להורים. אז אני בדעה שגם במידה ויש סגר מוחלט, מערכת החינוך חייבת להמשיך לתפקד, כי הילדים האלו צוברים פערים, ובעצם כשהם בבית, בלמידה מרחוק,
הם חשופים לסכנות, אני ממש רואה את זה כמו ילד שצריך לחצות כביש לבדו, אפילו אוטוסטרדה. חברים, לצערי כמעט, אני מתנצל שאני קוטע אותך באמצע, אבל לצערי הרב כמעט ועזה לנו הזמן, אני רוצה להספיק עוד שאלה אחרונה לסיום, ומיד לאחר מכן לתת לכל אחד מכם את הזמן שלו לסכם את דבריו. ראות, קודם פניתי אליך בשאלה, אז אני אפנה אליך גם בשאלה קצרצרה, ליאור. בואו בכל זאת ננסה להיכנס אל הטיעונים שאומרת גם ראות, או לפני כן הזכירה אותם. ההיבט הזה של מעגל העבודה, של הורים שצריכים עכשיו לשהות עם הילדים שלהם, גם אם נמצאים עכשיו בסכנת הדבקה ובלי מסגרת לילדים, וגם אם לא יכולים לצאת לעבודה כתוצאה מהדברים האלה, אנחנו יודעים שהסגר הזה הוא לא סגר כזה קונבנציונלי, עדיין יש מקומות עבודה פתוחים ללא קבלת קהל, ויש נזקים שלא בהכרח נמדדים בהשפעת המגפה, אלא בהשפעה הכלכלית. אתה לא חושב שזה יכול להיות מאוד בעייתי עכשיו שהורים רבים יצטרכו להישאר בבית? זה יכול להיות בהחלט בעייתי. אני רק אומר שבאמת כמו שגם אתה אמרת, הסגר הזה הוא לא סגר כללי ומלא. רוב מקומות העבודה ימשיכו לפעול רק באמת ללא קבלת קהל. אני חושב שאנחנו צריכים להסתכל קצת על תקופות יותר עתיקות שבהן המשפחה והבית היה משהו יותר דומיננטי מהיום. והמצב הזה באמת יכול גם להביא איתו דברים טובים, כמו שהרבה מאיתנו שומעים לאחרונה שהקורונה גם מביאה איתה דברים טובים. אז אני חושב שאחד הדברים הטובים שיכולים לקרות בתקופה הזאת, זה באמת שהמשפחה תירתם ותגייס את כל המשאבים הדרושים כדי שהילד יוכל ללמוד מרחוק. דברים הכי מובנים, ליאור, תודה לך. מיד אני אשוב אליך על מנת שתוכל לסכם את דבריך. אתם בבית, יש לנו ממש עכשיו דקה אחרונה להצבעה. יצביעו והשפיעו, אל תשאירו את האורחים פה במתח, זה לא מנומס, הם רוצים לדעת אם הם הצליחו לשכנע אתכם. ראות, אני נותן לך עכשיו 30 שניות אחרונות בהחלט לנסות לשכנע את הצופים, בבקשה. אני חושבת שתקופות עתיקות הן מקומן שם, והיום עם ההתמודדות הקשה של ההורים, של הורים שצריכים למצוא פתרונות כלכליים, מנסים לשרוד כדי להמשיך להיות עובדים רלוונטיים כאלה שהמעסיקים רוצים להמשיך להעסיק, ובעיקר הם רוצים מסגרת איכותית, חברתית, חינוכית לילדים. הם לא מחפשים בייביסיטר, הם לא יכולים לעסוק בכיבוי שריפות לילדים שלהם, הם לא יכולים להשאיר ילדים ללא מענה רגשי. תודה לך, ראות. וגם אתה, ליאור, עכשיו 30 שניות אחרונות בהחלט לסכם את עצמך מול הצופים, בבקשה. בתי הספר והמורים הם בהחלט לא בייביסיטרים. אי אפשר בשם העבודה ובשם הפרנסה לזרוק את הילדים בבית הספר ולהגיד הכל בשם שמירה לילדים בתוך בית הספר, בזמן שבמקביל אנחנו רואים 5,000 חולים ביום ו-4,000 חולים ביום, אני מעדיף לקרוא להם נדבקים ולא חולים, אבל בתי הספר כיום לא ערוכים להתמודד עם מערכת חינוכית רציפה במשך כל השנה, גם כי זה מבנים סגורים וגם כי לוגיסטית ותפעולית אף אחד לא עשה הכנה מראש בממשלת החרטבונה. תודה לך ליאור ותודה לך ראות שהייתם איתנו, אני שוב מודה לכם ותודה לכם בבית שצפיתם עד עכשיו. סיימנו את העימות השני, אנחנו יוצאים להפסקה קצרצרה ומיד אחרי העימות לא פחות מעניין לגבי הסוגיה של אפליה מתקנת בקולנוע לאור הקריטריונים החדשים לזכייה באוסקר. מאוד מעניין, הפסקה קצרצרה ומיד חוזרים. חזרתם אלינו, תוכנית העימות, אנחנו כאן עדיין בפארק דניה בירושלים, הסוגיה השלישית והאחרונה שלנו להיום, סוגיה מאוד מעניינת. לא מזמן התפרסמו הקריטריונים החדשים לזכייה באוסקר, שבעוד מספר שנים כל הסרטים בתעשייה האמריקאית יצטרכו לעמוד בהם על מנת לזכות, ייצוג של בני מיעוטים, ייצוג של בני קהילת הלהט"ב, ייצוג של נשים וכולי, על מנת לזכות בפרס היוקרתי. אנחנו כמובן יודעים שכל מה שמתחיל בארצות הברית, הרבה מזה מגיע אלינו, ואנחנו רוצים לשאול את האורחים שלנו היום, האם לדעתם אכן צריך לעודד אפליה מתקנת בקולנוע ובאומנות בכלל. אז בואו נכיר את האורחים שלנו לסוגיה השלישית ונראה מה דעתם. שלום לך תמיר. שלום. מה שלומך? בוא תציג את עצמך לצופים, אתה כבר כמעט אורח קבוע אצלנו. תמיר דורטל, מורה, פודקאסטר ומרצה במכינות קדם צבאיות. הבנתי, ובוא תיתן לנו איזה רמז קטנטן, מה עמדתך לפני שאנחנו מתחילים לגמרי? אני כמובן נגד אפליה מתקנת, היא נכשלה בכל העולם, בכל בעצם פלטפורמה שבה היא נוסתה, בין באוניברסיטאות, בין בקולנוע ובין בכל מקום אחר. אחלה, מיד אנחנו ניתן לך את ה-90 שניות שלך לפתוח את דבריך. בואו נכיר את האורח השני. שלום לך יהודה. שלום רב. בואו גם אתה תציג את עצמך לצופים בבית, למי שלא מכיר. שמי יהודה רחנייב, אני עוצר אומנות, יזם בתחום של אומנות, מגיש תוכנית אומנות ברדיו חברתי הראשון, ואני בעד. נהדר.
אתה יודע מה, אז בוא ניתן לך ישר כבר לפתוח עם 90 שניות ראשונות, להציג את עמדתך, להסביר למה אתה חושב שזה חשוב, אחרי זה ניתן לתמיר להגיב. אתם בבית, רק אני מזכיר לכם כמובן, להיערך להצבעה, להתחיל להיכנס לאתר ולאפליקציה, וגם לכתוב לנו בתגובות מה דעתכם לגבי הסוגיה הזו. אז בוא ניתן לך עכשיו יהודה להתחיל, 90 שניות על הצופים בבית, בבקשה. תודה רבה. אז קודם כל, אני רוצה רגע שאנחנו נראה מה קורה בהוליווד בשנים האחרונות. אנחנו רואים דמות ראשית לרוב, גבר, לבן, חזק, משכיל, דמות נשית, אישה שהיא חייבת להיות יפה מבחינה חיצונית, היא לא תמיד חכמה ותלותית מאוד באותה דמות הגברית הלבנה. כשאנחנו מסתכלים על עבריין או פושע, אנחנו נראה אדם ממוצא מקסיקני או שחור אור, וצריך לשנות את זה. אנחנו צריכים לחשוב מה אנחנו עושים, איזה תרבות אנחנו רוצים להנחיל לילדינו. ואם זה מגיע אלינו, איך אנחנו מתמודדים עם זה? זאת בעצם הנקודה. נהדר, מיד נשוב אליך אולי לאיזה שאלה או שתיים, וניתן לך לדבר גם עם תמיר. תמיר, אני רוצה גם לחזור אליך, לתת לך 90 שניות ראשונות לפנות לצופים בבית, בבקשה. טוב, אז ככה, הוליווד, כמו שכולנו מכירים, זה ביזנס שמגלגל הרבה מאוד כסף. וכביזנס הוא רוצה להרוויח. ואם באמת, כמו שחברי אמר, אז הוליווד לוקחת איזה שהם סיפורים ארכיטיפים, הסיפורים של הנסיך שמציל את הנסיכה על הסוס, והיא בעצם לא עושה כלום, שוכבת במיטה ובקושי מקבלת איזה נשיקה, אז בעצם הסיפורים האלה הם סיפורים שכנראה מצויים או בבסיס התרבות שלנו, או בבסיס הטבע האנושי שלנו. עכשיו, הוליווד כמו כל ביזנס רוצה להרוויח. הוא ייתן לנו סיפורים שאנחנו מתקשרים אליהם. ובהקשר של האוסקר, באמת האוסקר בא ואומר, אני לא רוצה את הסיפורים הארכיטיפיים האלה, אני לא רוצה את הסיפורים האלה שקשורים לטבע האדם, שקשורים לזה שבסופו של דבר גבר מוצלח, הרבה נשים נמשכות אליו, או משהו בסגנון הזה. אלא אני רוצה לייצר פה איזשהו צדק חברתי באמצעות הסרטים לבוא ולחנך את הצופים בבית. עכשיו, הדבר הזה פשוט לא יעבוד, כי אפליה מתקנת לא עבדה בשום מקום שבו היא נוסתה. אני אתן רגע דוגמה לגבי האוסקר. אם נגיד שבאוסקר פתאום יתחילו להיות שם כל מיני סרטים באמת חינוכיים כאלה, כולנו מכירים, אז סרט חינוכי, סרט פדגוגי, משעמם ומייגע, מה שיקרה בסופו של דבר, המעמד של פרס האוסקר ירד, ומעמד של פרסים אחרים יעלה, כי הפרס הזה הוא לא איזה פרס רשמי מטעם המדינה, זה בעצם איזה אגודה של כמה במאים ותסריטאים שהתאגדה ביחד, ועושה משהו ביחד. והם כרגע נהנים מאיזושהי יוקרה, דווקא בגלל שהם שופטים סרטים בצורה אובייקטיבית, ולא לפי איזה כל מיני קריטריונים של צדק חברתי. תודה לך, תמיר. מיד נשוב אליך. אני רוצה אבל להתחיל עם שאלה חזרה אליך עכשיו, יהודה. בהמשך ישיר לדברים שאמר כאן תמיר, ובאופן כללי גם, יש מושג באמנות שנקרא חופש היצירה. ובהקשר הזה של אותו חופש היצירה, אני באמת רוצה לשאול אותך, למה להתערב בתכנים? כי בסופו של דבר גם ליהוק של שחקנים, אתה יודע, יש אופי לשחקן, אני מניח שבמאים רואים ברוחם איך השחקן צריך לראות, למה להתערב להם בסט השחקנים? האם לא באמת נכון יותר לתת לכל התעשיית הסרטים באשר היא, ואני לא מדבר רק על האוסקר, כי אני אומר עוד פעם, לדעתי מה שנמצא כרגע באוסקר יעבור גם אלינו באיזשהו שלב, למה לא לתת למפיקים ולבמאים את חופש היצירה שלהם לבחור בעצמם וללהק? אז קודם כל, אני רוצה לשאול אותך בחזרה, איפה חופש היצירה, מה הגבול, איפה הגבול? זאת אומרת, מי קובע מה זה חופש היצירה? האם אותם אנשים שהם הרבה פעמים נמצאים בעמדות כוח ומנצלים גם את השחקנים וגם את הקהל שצופה בסרטים כאלו ואחרים, איך אנחנו צריכים להתייחס לזה? האם המסורת הזאת היא מסורת מדעית? האם בן אדם נולד לתוך זה? או שזאת תרבות שאנחנו פשוט בנינו, וכיום היא כבר לא רלוונטית, כי החיים עצמם משתנים מרגע לרגע. אני חושב שאנחנו צריכים להסתכל על זה אחרת, אנחנו צריכים לתת הזדמנות שווה לאנשים מוכשרים, ולא לשפוט אותם על פי רקע אתני. הבנתי אותך, ולפני שאתה ממשיך, אני רוצה לתת לך, תמיר, להגיב על הדברים שאמר כאן יהודה, וללא התיווך וההפרעה שלי, אני רק אזכיר לכם הצופים בבית, כמו תמיד, להמשיך להיכנס לאתר ולאפליקציה, להצביע, להשפיע ולהגיד מה דעתכם לגבי הקריטריונים הללו של סרטי האוסקר, ובאופן כללי מה דעתכם לגבי אפליה מתקנת. אז תמיר, בבקשה, במה שלך, וגם לאחר מכן תוכלו להמשיך. בבקשה. האמת היא, ממש התפלטתי על הדברים שאמרת. כאילו, בתור איש אומנות, הייתי מצפה ממך לבוא ולומר, בוא ניתן חופש יצירה, בוא ניתן למוח האנושי לבוא ולפרוץ את הגבולות, אבל באופן אישי, על פי מה שמתאים לאותו אחד.
נכון, יש כאן אינטרסים כלכליים, אבל בעיניי צריך לתת ליוצרים באמת את כל החופש לייצר איזה סיפור שהם רוצים, שבסוף הצופים יזדהו איתו, וירצו לצפות בסרט, וירצו לצפות בו שוב, ויהפוך להיות חלק מהתרבות שלנו. עכשיו, באופן כללי לגבי העדפה מתקנת, הוא באמת נכשל בכל מקום שבו הוא נוסע. בוא ניקח רגע את אוניברסיטת MIT. MIT החליטה שהיא מורידה את הסטנדרטים למי שבא מרקע מוחלש, מישהו שחור, או כל מיני מיעוטים כאלה ואחרים. אז מה קרה? אותם באמת גאונים שחורים שנכנסו לשם, שהם לא גאונים מספיק בשביל להיכנס ל-MIT בכוחות עצמם, בלי אפליה מתקנת, הגיעו ל-MIT... רגע, תן לי רק לסיים את המשפט. הגיעו ל-MIT ונכשלו שם. זאת אומרת, חוו 3 שנים של כישלון, הרבה פעמים לא סיימו את האוניברסיטה, בעוד הם יכלו לסיים כל אוניברסיטה אחרת. אני רוצה לשאול אותך, תמיר, ברשותך, מה הסיבה שקבוצה X מצליחה וקבוצה Y נכשלת? אז מה הסיבה שבתי כלא בארצות הברית מלאים בשחורים? האם יש לזה הצדקה? האם יש לזה הצדקה? אני חייב לומר שבכל התחומים, בלי שום קשר לאפליה מתקנת, תואר ראשון, תואר שני ודוקטורט, יש יותר מסיימות דוקטורט ממסיימות דוקטורט, ויותר מסיימות תואר ראשון ממסיימת תואר ראשון. אז כנראה שהמערכת עצמה תחיקה. רגע, לא, אני אומר כזה דבר. אתה לעולם לא תראה פיזור כמו שאתה מפזר מלח על שולחן שהוא מתפזר באופן שווה. תמיד בטבע האנושי יש לאיזשהם תרבויות או תתי תרבויות, נגיד ליהודים, יש קטע עם כסף, אנחנו רוצים להיות בתחומים של פיננסים, אנחנו רוצים להיות בתחומים של סטיגמה, מדע. זאת סטיגמה, סלח לי, תמיר, זאת סטיגמה. זאת העדפה. אני מכבד העדפות של אנשים. זאת לא תורה מסיני. ככה חינכו אותנו שיהודים אוהבים כסף. אבל למען האמת יש גם יהודים שמנהקים רחובות. אני רוצה רגע לציין מה שקורה אצלנו כאן בארץ. אם אנחנו נשים לב, אנחנו לא רואים בסדרות גיבורים ממוצא אתיופי נגיד, לא הרבה, או ממוצא רוסי, מעדות המזרח. אנחנו לרוב נראה מעדות המזרח אנשים שהם דמויות מאוד בעייתיות מרקע קשה, משכונות מצוקה. ואולי כדאי לבנות איזושהי דמות אחרת. הגיע הזמן לשנות את המציאות הזאת. אני חושב שברגע שאתה תבנה איזושהי דמות אחרת שהיא מנותקת מהמציאות, לצופה בבית פשוט לא תהיה הזדהות איתה. ובסופו של דבר כל יוצא רוצה ליצור או הזדהות או רתיעה. אבל הוא לא רוצה ליצור תחושת מוזרות, שהסדרה שלו היא מוזרה, היא לא קשורה למציאות בכלל. בוא רגע נחזור לעדפה מתקנת. ההנחה אומרת שכל בני אדם לא רק שווים ביכולותיהם, שכמובן הדבר הזה לא נכון. יש אנשים שנולדו יותר גבוהים, יותר נמוכים, עם יותר שכל, עם פחות שכל, עם יותר יכולת דיבור, עם פחות יכולת דיבור. כל הדברים האלה הם שונים בין בני אדם. מעולם לא פגשתי שני אדם שווים. כי חינכו אותך לחשוב ככה. לא. חינכו אותך לחשוב ככה. אותך חינכו בחינוך נאו-מרקסיסטי לחשוב שכולם שווים לא רק ביכולות, אלא גם ברצונות. אני נולדתי, בתור ילד קטן, אמא שלי מספרת, שרציתי לשחק יותר עם טרקטורים ופחות עם בובות, למרות שהיא הביאה לי בובות. כן. היא הביאה לי, רצתה לעשות חינוך פמיניסטי, וזה לא עבד לה. אני בטוח שאתה לא מגיע מרקע פמיניסטי, אבל לרגע נעזוב... לא, אתה לא מכיר את אמא שלי. את הפמיניזם. תראה, מה שעושה אותנו למה שאנחנו, זה החינוך. עכשיו, אם אנחנו גוזלים את החינוך מהאנשים, אז מה שנשאר זה בורות, זה שנאה והסתה וגזענות. האם הדבר הזה נוסע אי פעם מה שאתה אומר? כלומר, אתה אומר בסופו של דבר הכל חינוך, הכל הבנייה חברתית. כמובן. האם הדבר הזה נוסע והצליח? ספר לי על מקרה אחד שהצליח. לא, כי אנחנו עדיין לא שם. אנחנו לא חושבים על החינוך. תסתכל שנים, על גבי שנים, מה קורה עם החינוך שלנו, הולך ומדרדר. אבל לא רק בארץ. בוא תן לי דוגמה אחת מכל העולם שבו החינוך עבד והצליח. פחות מעניין אותי מה שקורה בעולם, יותר מעניין אותי מה שקורה כאן אצלנו בארץ. ומה שאני רואה זה מאוד מצייר אותי, גם מבחינה תרבותית וגם מבחינת הבסיס, הדברים הכי מינימליים שצריכים לדעת, הילדים פשוט לא יודעים. אתה יודע מה, בוא, לפני הדיבייט הזה ניסינו לדבר, לראות מה בדיוק הוחלט שם באוסקר. מה שהוחלט באוסקר זה שמכל בעלי התפקידים צריך ייצוג שווה. זאת אומרת שכנראה מה שיעשו הבמאים ומה שיעשו המפיקים והחבר'ה האלה שרוצים בסוף הכנסות לסרטים שלהם, גם כדי להיות עם אפשרות לזכות באוסקר וגם בשביל להרוויח הרבה כסף, הם איזה מחלקי מים יהיו שחורים, הכוכבים יהיו לבנים, בדיוק כמו שזה היום. אז במה הטבנו עם המצבם של השחורים? בזה שעוד יותר יהיה סטיגמה שכל המחלקי מים עוד 10 שנים בהוליווד יהיו שחורים, וכל הכוכבים יהיו לבנים. אז קודם כל, איך עזרנו פה? צריך ליצור תנאים ולשנות את המערכת, כך שגם אנשים שאנחנו לא כל כך רגילים לראות אותם, או שקשה לנו להכיל ולקבל אותם, הם יקבלו הזדמנות שווה. והם גם, תהיה להם את האפשרות להצליח. אתה יודע מה, בתעשייה של קולנוע. יש לי משהו שאני כן מסכים איתך לגבי הדבר הזה. בתור צופים,
אין שום בעיה לעשות אפליה מתקנת. בתור צופים, לבוא ולתרום להפקות גם מקור, אני נגד ישראליות, הזה של דברים מקוריים, דברים אוונגרדיים, בכיף. העדפה מתקנת. אבל בתור צופים, לא בתור איזה מערכת מלמעלה, שבאה לשנות את כל החברה על ידי שינוי הסרטים, שזה דבר מופרך מעיקרו, שכמו שאתה אמרת, לא עבד בשום מקום בעולם. אתה יודע מה, אני רוצה להגיד לך דבר כזה, כשאני חוזר למקורות שלנו, אז אני רואה שהחברה המקראית הייתה הרבה יותר שוויונית. ולמה אני מתכוון? כשאנחנו מסתכלים על כל מיני פסוקים מספר עמוס, אנחנו רואים שהיה את העבד הכושי, כן, שהציל את ירמיהו, כך אומרים המקורות. האם אתה כיום יכול לראות מישהו באותה, מישהו שמקבל אותו יחס כמו אותו העבד הכושי, או חס וחלילה שרבן של ישראל, משה רבנו, אשתו הייתה ציפורה. או יותר מזה, רבי עקיבא היה בן של גרים. יש המון דוגמאות. האם אתה מזהה כיום בתרבות הישראלית את היחס המכיל השוויוני הזה שהיה בתקופה נזרית? יש לך שר לביטחון פנים, אוחנה, גם מזרחי, גם הומו, וגם נבחר על ידי הימין. וכמה אתה מכיר כאלו? יש לך נשיא ארצות הברית, אובמה. עזוב רגע, וכמה אתה מכיר כאלו כמו אוחנה, שמגיעים מחברה להטאבית, שבעלי תפקידים? תציין, כמה? אני מכיר את אוחנה, יותר אני לא מכיר. אז אני מכיר הרבה, אבל יותר מזה אני יודע שלאנשים שונים ולתרבויות שונות יש העדפות שונות. זאת אומרת, הקריירה של פרופסור באוניברסיטה היא לא קוסמת באותה מידה לרוזנברג, כמו שהיא קוסמת לאוחנה נטייה שונה חברתית, ואין פה משהו טוב יותר להיות פרופסור באוניברסיטה מאשר להיות קבלן גדול. להיות קבלן גדול בעיני הדבר. כן, אבל אתה לא מאפשר, אתה לא נותן את הזכות לאנשים לבחור. למה? זאת אומרת, כשאתה מסתכל, כל אחד יכול לפתוח חברת קבלנות, כשאתה מסתכל להצליח, על חברי הכנסת, כמה חברות כנסת אתה מכיר? מי בוחר בהם? אנחנו בוחרים בהם. זאת אומרת, אתה אומר, הציבור עצמו מפלט ציבור עצמו. אולי המזרחים דופקים את המזרחים. אולי המערכת מקשה על אותן נשים שרוצות להיות חלק, אולי היא דורשת, היא דווקא מקלה מאוד, אולי היא דורשת מאותם נשים חברים, להיות חברים. לצערי הרב כמעט ונגמר לנו הזמן. אני רוצה לתת לכל אחד מכם עדיין את ההזדמנות לסכם את דבריו, ואני רק אשאל אתכם בקטנה, אולי אותך תמיר, כי לא שאלתי אותך קודם, הדעה שלך לגבי אפליה מתקנת היא תקפה לכל התחומים, גם באקדמיה, גם במקומות עבודה, גם האם אתה חושב שאולי בכל זאת יש מקומות שבהם כן צריך לאפשר את אותה אפליה מתקנת, גם אם זה לא בסרטי קולנוע? לא, אני חושב שאפליה מתקנת נחשבת בכל מקום. סתם בוא נדמיין את אותו בוגר הרווארד שחור שמסיים בית ספר לרפואה, בית ספר לרפואה הטוב בעולם, ומגיע למחלקה שלו בבית חולים, פוגש אותו החולה, ומה הוא יודע? הוא יודע שהקלו איתו. הוא יודע שהוא רופא מדרג ב'. הבנתי הדבר. ואני לא רוצה להעמיק את הסטיגמות האלה. התשובה אכן ברורה. לצערי, באמת אנחנו מאוד מאוד קצרים בזמן, ולכן ניתן לכל אחד מכם עכשיו 30 שניות אחרונות בהחלט לסכם את עצמו אל הצופים בבית. אתם בבית, יש לכם דקה אחרונה בדיוק להצביע, להשפיע ולהגיד מי שכנע אתכם יותר לגבי הסוגיה הזו. יהודה, אנחנו נתחיל איתך, כמו שהתחלנו איתך קודם. 30 שניות אחרונות בהחלט להביע את עמדתך ולנסות לשכנע. בבקשה. אוקיי, אז קודם כל אני רוצה לראות חברה יותר שוויונית בכל הרבדים של החיים. אני רוצה לראות שחקנים, אומנים, פוליטיקאים ופוליטיקאיות שהם לא מאותה קבוצה שאנחנו רגילים לראות ולשמוע, אלא עם דעות שונות. ואני שוב רוצה לחזור למקורות. כשאנחנו מסתכלים על התקופה של התנאים, אנחנו רואים שם גם עניים, גם גרים וגם בני גרים. תודה לך יהודה, לצערי תם זמנך, אבל תודה רבה. גם אתה תמיר, אותו הדבר עכשיו, 30 שניות אחרונות לפנות לצופים, בבקשה. גם אני רוצה לראות חברה שוויונית, אבל אני רוצה לראות חברה שבאמת לכל אחד יש את ההזדמנות לעשות את מה שהוא רוצה בתוך עולם חופשי. עולם חופשי באמת, לא עולם שבו אומרים לאיזשהו מישהו, אתה גבר לבן, יש לנו כבר מספיק גברים לבנים, אתה טוב, אתה יודע את העבודה, אתה עושה אותה היטב, אבל אנחנו רוצים כרגע לגוון. בסופו של דבר, הגיוון הזה שהוא רק לשם הגיוון, מעמיק מאוד את הסטיגמות. זאת אומרת, אותו רופא שמגיע אליי לטפל בי, ואם הוא שחור במדינה של אפליה מתקנת, אני אזלזל בו לצערי. סליחה. תודה לך, תמיר, תם זמנך, אני רוצה להודות לך, ואני רוצה להודות לך עוד הפעם, יהודה. עכשיו ניפרד רק מהצופים, איך לא, אנחנו רוצים להודות לכם עוד הפעם על צפייה בתוכנית האימות, שלושה סוגיות ממש מרתקות. אנחנו מזמינים אתכם להמשיך ולכתוב לנו בתגובות מה דעתכם לגבי כל הסוגיות שהיו כאן בתוכנית, וגם לכתוב לנו אולי איזה עוד סוגיות הייתם רוצים לראות בתוכניות הבאות. עד אז אנחנו נפרדים מכם כאן בפארק דניה בירושלים. להתראות!